מה הוא הכי חתיך בארץ? שמעון שרירים וטלטלים. אהלן! גו! שמעון סז, אוקיי? זה פריסטייל של הראפר הכי חזק בארץ אחריי. הם קוראים לו סקאי, לאלה שלא מכירים טוב, מסתבר שהוא אחד התותחים בהיפ-הופ, מעיף את המתחרים שלו, מילים שלו כמו קיקבוקס, יכול לזרום גם על הביטים, רק תיתן לו ביטבוקס. אבל עדיף ביט, זה יותר זורם לי. רק אתה מבין שהם אומרים לך אני כזה מהמם כי אני חושב שזה לא הגיוני, כי אני רק ילד יעני קטין, אבל בינתיים נכנס לכל מיני זמנות לבטן כמו סכין, מחליק כמו שמן, מהלב מוריד את האבן, וככה זה אני אמרתי כבר, סכין לבטן, כידון לגב, זה המצב. רק תבין עכשיו אני יכול לפנות לכל מקום. תתקשרו אליו, תחייגו אליו. צד שלי אישית, תתקרבו אליו. כזה מופרע בפדופיל, נו סתם אני צוחק, אבל בכל זאת אחי צריך להבדיל בין אנשים שהם כאלה חמודים לבין אנשים ל-28 שמכניסים הביתה ילדים ואומרים להם תשאיר מול מצלמה, מה הוא עושה? נראה לי שהיום על הבמה זה קורה. סקאי, אל תנסה לאנוס את הבוס כי אני עלול לדרוס. בני זונות שלא מבינים שאני באתי לדרוס כמו מסטיק, סטטיק, מצביע מתחרים כמו הטיטניק, אוכל אותם מעט בזהירות כמו ארטיק, כי זה קורה בשיניים, בגלל זה מפיל אותם. כשהם חושבים פעמיים, אני משפיל אותם, כי הם טיפשים, אוהבים הרבה לדבר, הפק קשה, הם עושים סביבי, זה לא עוזר, יעני מה. תבוא עם אוטו, מלא בטרנסים, תפתח את כל הדלתות, ואז יצאו איזה 8 ארסים, יגידו לי, לירז, מה אתה חושב? ואז הם מצפים שאני אשתוק והלב, יעני, דפוק אתה בטריפים כמוסקזי, אני פותח אוטו פאק, יוצאים 60 קפקזים. אז מה תעשה? דפוק יש לי על הנשלפת שמכוונת בדיוק ללסת, מעיף לך מהמרפסת, מסוגל לרצוח גם בתוך בית כנסת. אם תדבר יותר מדי שובר את האף הרכסת. לבני זונות שלא יודעים את החוקים, טיפשים, אתם לא מבינים שאנחנו לא משחקים, אנחנו גם לא שופטים, אפילו לא בליגה. אנחנו מאלה שאם אתם מגה בית, אנחנו ג'יגה, או טרה. פאק אתה מבין, זה לא עוזר לה. דבר הרבה כי אני ילד רע יותר מבני. סלע, אני סובב אותה כמו קרוסלה, לא בטוחה מה אני עושה לה. כשהיא שיכורה, פתאום היא אמרה שהיא ממש רוצה אותי כבר איזה שנה, והיא ממש חושבת שאנחנו מתאימים, והיא רוצה להיות לי כמו אישה לילדים. רגע, ממי, אל תצחיקי, תפסיקי. לילה איתי זה רק אולי קוויקי, לא משהו יותר מזה. אני בקטע של סטוס, אז אל תבואי לי עם פרצוף חמוץ, תגידי, לא שוחרת פגישה ראשונה. מה זאת אומרת? אני הייתי בטוח שאת זונה, אבל לא תכננתי לשלם, אבל זה מה שידבר איתך, אז בכיף אני זורם, תגידי, כמה מספרים אני צריך לזרוק, הביט נגמר, אז כנראה שסטאט עכשיו צריך לשתוק.